לא נופל. רגע. אז איפה כנראה סוף? מה יש לך? אבל היה בלטון. אריה? יואו, בנה, לפעמים מזה, רוצים שאני אשמע כמה מינה. אני כאלה של סודר. עכשיו מישהו ידרוך על זה. שון, תסתכל לפה. שון, תסתכל לפה. הנה אריה. מוטי, תשמע משהו. בת 20 תכף אני אשמיע לה במחשב ותשמע משהו. שון, נו, תעשה איך עושה אריה? איך עושה אריה? איזה יופי, אתה רואה הזאת. עם הזנב שלך כזה חמוד. הנה אריה. הגיע אותי. מה אני מתחתן? מה עם עוד שב? 5 שנים יהיה לה חבר? שב, אם אני לך מקום. שב, אחד. 9 וחצי. שון לאריה. אבל איפה את רואה שכבר הייתי בצומת כדורי? נכון, יש שם מקום חדש הזה? היית שם? היית שם? החנות השנייה. קנית? או, אריה. אריה. עוד עם כרית גדולה בצורת איפה אריה? בוא. תעשה לו. שון, תעשה לו. וואו. תעשה וואו. תעשה וואו. תעשה, נו. תעשה למצלמה. וואו. שון. תעשה וואו. נכון, היה מלא טרמפולים מיוחדים. בואי לאריה. ענקית כזאת שנכנסים בפנים, יש כל מיני מכשולים. בוא אני אגיד לך. בתיבת נוח, גדולה. אתה רוצה כסף? הכל בוא. תפתוח כאלה. לא. כסף. מה זה הוא נכנס? לבד הוא נכנס. תראי לאיזה גובה של מגלשה הוא עלה, חבלים הוא טיפס. מה את אומרת? מה? לא כסף. היא. הנה ירדן תשאל. אוי, מה ירדן עשתה? תראה למוטי, איך עושה אריה? איך עושה אריה? תראה למוטי, איך הוא עושה? איך אריה עושה? איך עושה אריה? תגיד למוטי. איך עושה אריה? תראה למוטי איך עושה אריה. שון, לא איך יודע. חפשת? שון רוצה. מה שון? מוטי רוצה לדעת איך עושים. לא, יש פה איכסה. סבבה. איך עושה אריה? איך עושה אריה? איך עושה אריה? וואו. אני פה. שון. אני, יש פה אודם. אני, תסתכל, אני. אין. סטודנטים עניים, אין. אתה מתעקש? אתה רוצה לסגור. יופי. בוא תסגור. אריה יסגור. יופי! יופי שון! איזה יופי! שון! שון! איך עושה אריה? איך עושה אריה? תגיד למוטי איך עושה אריה. תראה למוטי. תסתכל למוטי. איך עושה אריה? תגיד למוטי איך עושה אריה. מוטי לא יודע. איך עושה אריה? איך עושה אריה, שון? איך עושה אריה? זה לא מעניין אותו כלום. וואו. תצלם. תקרא לי סיפור. אוסידה. שפו שפה. נו, תספר לי סיפור. אוי, מה זה? מטוס? מטוס.
תגידי לו תספר סיפור. ספר לי סיפור, שון. ספר לי סיפור. ש... אתה ש... שושישתה. טלפון? איך עושה אריה? מה קרה? פון. אוי, תראה לי מוטי איך עושה אריה, הוא לא יודע. מה? שון, איך עושים אריה? איך עושה אריה? שון, איך עושה אריה? וואו! תעשו כולם. תסתכל למוטי. שון, הנה מצלמה, תעשה לו וואו! אימא'לה! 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 שון! אימא'לה! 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 תעשה. נו, תעשה. מה טלי עושה לך? זנב ניאון. תגיד לה שלי. וואו! אני אוכל אותך. איך הוא נראה עם הדבר הזה? בואי הנה מיד. בואי הנה. הלו? כן. איפה אריה שאני אוכל אותו? האריה מדבר בטלפון. הלו, איפה אריה? הוא יודע לקרוא. עם מי אתה מדבר? עם טאטה? לא, עם אותי. איפה אותי? איפה אותי? יאללה, מספיק אריה, בוא נשים... איפה חיה? סבתא? תיזהר מהתה. יש פה תה, קרא. תרקוד. לא, תשימי את התה. יאללה, נגמרה ההצגה של האריה. וואי. מה, אתה לא אריה עכשיו? אתה לא אריה? איפה מיהו? עכשיו הוא רוצה לחפש בחתול. וואי. איפה חתול? וואי. איפה כלב? תגיד ג'ירפה. איפה כלב? איפה? איפה בבא? הנה אריה גדול בה עכשיו. שון? יאללה, טלי, לנדוניה. זה הולך לנדוניה. בואי הנה. תגיד להתראות. בואי הנה. עם מי אתה מדבר? לא היה מה נסתכל על החברים שלו. זה מתערבבה?
שמה, פה יש כסות, לך לשם. ראית את הדבר הזה? הבאתי לך? סתם שחור לי מתחת. די. זה ביורו דיסני בצרפת. מה זה? מה נעשה? זה לא קשה, מי נבעה פה? אני לוקח את התה של שון עכשיו. כל הכבוד. זהו. קחי את זה איתך לשם. זהו. תגיד לו, לא, אני לא מרשה. זה שלי. לא, זה של שון. הדבר מה זה שתיתי, על זה שאין לי בבית, זה של פון. זה שלך? בתל אביב זה תקרה לי, כי הייתה אמורה לנסוע לתל אביב בשבוע. קודם תאכל את הסוכריה. בואי. דני, איפה שמת אותו? מה? נמצא עכשיו לידך. נו, חרב בגלל שנאת אחים. במקרר בחלק השלישי יש איראן. מה זה? יש לך בפה. איפה הציפורן שנפלה לה? כשסופה מנסה להתפייס, מה היא עושה? כשהיא נעימה כאלה. אתה היית יותר גרוע, הלו. היי, הנה יש בווידאו. אל תראו את זה בבקשה. באמת לא היה מצטער. אתה מפתח עכשיו? לא. אני אומר לך, היה קופץ לפה, פעם אחת קפץ. בוא תשב, בוא תפסק רגליים. שון, תשב. בוא, נשחק. תסתכל? כן. שהוא מחייך, יש לו כזה... תשב שם. לא הייתי יכול... תמסור לי. תמסור לי. תמסור. תמסור לדעתי. מוטי רוצה את הכדור, הוא הולך לו. עליך. אתה רואה את החור הזה? הנה, בבקשה. תמסור לי. זה סימן עד עכשיו. תגיד לשירן לראות. להתראות שירן. ביי ביי. לא נשיקה, נעשה לה ככה, מואה. לא, נשיקה פה. ביי ביי. ביי ביי, שון. ביי ביי, אסף. מה, עוד מעט הוא בא. הוא הלך להביא כסף, הוא הלך להביא אי. הלך להביא אי לשון. מה? הוא בוכה שאסף הלך. הנה הוא בא. בוא. אוי, מוטי הולך. תפוס מוטי שלא ילך. תפוס אותו. שב, אני אסור לך, נו. מה קרה לך? שב תשחק עם טלי. בוא נעשה ככה, נפסק רגליים. מה אתה מבצבץ סתם לעצמך? Bye.
יוצאים לשם את הדברים תסתכל על מוקי. מה עושה רותי? מה הוא עושה? מה עושה מוטי? צלם אותך? לא. למה אתם לא תאמינים? אני בדיאטה. לא. אני יכול... למה זרקת למוטי את הטלפון לתה? למים? למה? דיק דיק. מישהו רוצה לשתות? חם? יש לי. יש לכולם. רק את לא שפלה. אני לא אכלתי ממשלוח מנות? 40 של פון. הנה, בואו תיכנסו, יש לכם פה עוד ספסל. לא, אני פה, ילדים, בן כמה שון, אנחנו ממש לא ילדים. לא, הוא לא צריך לשבת, עכשיו יש לו תפקיד. בוא, תראה משהו ניחי כאן. אנחנו יושבים. אבל שירי, תשים אותי עם הפנים לוידאו. לא. גם את שון, גם את שון. גם את שון. הנה, תראה מי זה. אתה מכיר אותה? ביננו הילולה, הילולה וטללה, ביננו הילולה, הילולה וטללה. בוא נושיט את הידיים, שון שלנו בן שנתיים. בוא נושיט את הידיים, שון שלנו בן שנתיים. שמחה גדולה מאוד, אתם בצליות, השמחה גדולה מאוד, אתם בצליות. בוא נושיט את הידיים, שון שלנו בן שנתיים. בוא נושיט את הידיים, שון שלנו בן שנתיים. עוד שון שון למעלה, אתה יכול תסתכל גבוה כאן למעלה. בהתחלה בסיפרה. איפה שון? הנה, שון, גם פה יש מקום. בוא לכאן, תסתובב.
כפיים לשם. שון, עכשיו תכניס פה לשקית. ואחותו יכולה לעזור. וגם אחותו, גם אח שלו. תעזרו לו לסיים. אחי, הנה, עכשיו אנחנו יודעים ששון בן 2. הוא שם לבד, הוא אוהב לשים את הכל לבד, הוא חוזר פרפקציונית, הכל הוא מניח. כל הכבוד. עכשיו אני אביא לך הפתעה אחרת. הנה בוא תעזור לי, לשים את זה שם. שולי תביא הפתעה. הופה. רגע. טוב, בוא נראה, מה שולי סינתיה מביאה ואורי, בוא לך נשאיר את הילדים עכשיו? ובינתיים נחלק להם. בוא נראה. זה הפתעות אחרות יש לנו. בוא תראה איזה יופי, הוא פעם שגם לך חזרה, הוא לא חזרה. בוא תעזור לשולי. בוא תעזור לשולי. שוב, תיקח את זה. תראה, הוא עושה. וואו. לא צועק אחים. לא משנה, עוד מעט. בוא, אז תיקח את זה ביד השנייה, טוב? תיקח את זה ביד הזאת. עוד מעט משתתף, לא שכולם עובדים. ורד. לא, עוד מעט. איש על הרצפה. לא, מה לא יש פה זה שם? זה כל יפה. בואו נשב. עכשיו צריך לשבת. ועכשיו שון, אנחנו נזמין אותך לרקוד עם אמא. ואחר כך ריקודים על אבא. שלא נשכח אותם. צר לי בבקשה לשבת. אני מבטיחה.
תראה, תן לה נשיקה, תעשה סיבוב. עם נשיקה לרקוד עם אמא. אז עם אבא ועם אמא, טוב? הנה, לך עם אבא. תורידי לו את הסדרון, או לזה. לא, אולי זה... נו, אבא, לך. יכול לרקוד עם אבא. הנה, לרקוד עם אבא. איזה כיף. איזה יופי, כל הכבוד לשון. כל הכבוד לשון. בוא מוני, תראה מה זה. את זוכר שעשית עם שלי חיבוק ונשיקה? רק שבא לו. איך שבא לו. תשאירו אותו, לא נורא. על הידיים, בדיוק, ככה. טוב, אבא תחזיק בחישוק, אנחנו נסתובב, וכשאני אעצור את המנגינה, אז אם את תתקרבי ככה כמו חלות, תני לו נשיקה דרך החישוק. בסדר? אז רגע. ככה. אבל עכשיו תסתובב יעמוד. במעגל. רגע. לא? תעמוד. הנה, תן לי יד. יאללה, נסתובב. בואי נתני לשני בבקשה את החישוב. עכשיו שון, אתה רוצה בכל זאת לתת לאבא שתי ידיים? ולרדת למטה, רוצה? תן לאבא שתי ידיים. אתה רוצה קרוסלה? אתה רוצה את הכיסא? אתה מחזיק אותו בסוף? זה בסדר, שלוף אותו. היום שלפים את שון. מאחורי הגב שלו. אתה מחזיק אותו ככה? קרוסלה. וואו, ילדים, מי עכשיו יבוא לרקוד לכבוד שון? מה שון, בוא תבחר לך, בוא תיקח מה שאתה רוצה. איזה צבע שאתה רוצה. תן גם לאמא ותן לאחותך. בוא נשים לשון. בוא תיקח לאמא, בוא תיקח לאמא. ולאבא. ולסבתא. הנה, מצאת אותה. נכון, עכשיו תן לאבא. הנה גם לסבתא. האורחים, תעשו פה יד. וכל הילדים והאורחים קוראים לרקוד. אוקיי. אני הולך, ורד, יאללה, ביי. יאללה, אבא הולך. אבא הולך. אבא ילך?
תודה. לאסוף הוא מוכן. זה משהו. באושר. יופי, שון עשה. הנה, יכולה להישאר פה, כי רוצים להרים את שון. יופי, לא, עכשיו נרים את שון? יופי, איפה הזר? איפה על זה? שירז, אתה רוצה שירז? רגע. שירז, בוא תעזור. גזר, שלא יצנח משם. רואי קצת רגע. אבל ילדים, מישהו ראה את עוגת יום הולדת? לא! שון, איפה העוגה? מה, אמא לא הביאה עוגה? אולי שכחה אותה בבית? איפה עוגת יום הולדת? אין אחד לא, אני אעבור לשם. בלי עוגה בלי עוגה. ילדים, בואו נשאיר. איפה שון מכבה לנו את הנרות. קדימה שון. אורלי, בואי, את יכולה לפנות. אני יודעת את זה. את הברכה שלך. טוב, אנחנו עכשיו נקשיב רגע. שולי, נשפך. שון, מה שולי כתבה לכבודך, לכבוד יום ההולדת. אנחנו נהיה בשקט ונקשיב. טוב? תני לשלי, בוא אליי. זה בשבילך, אתה צודק. הוא לוקח את זה. זה מתנה לשון, לא יודע. מה שלא מקסים. אנחנו נתחיל לקרוא את הברכה שכתבנו לו בגן. שון המקסים. שיער עם קוצים, פנים מהירות, חיוך משגע ועיניים זורחות. זהו שון שלנו, וכל אחד זאת יכול לראות.
אוהב ילדים, מכוניות וכדורים, אוהב לרקוד ולזמר שירים. אז מה נאחל לך ליום הולדתך? ראשית ואחרית בריאות רבה, הרבה אושר וחיוכים, הרבה מתנות וצחוקים, שתמשיך לאהוב את אבא, אמא, אחותך ואחיך, את הסבים והסבתות כמובן, עד 120 שנה. אוהבים אותך מאוד, משפחת גן שולי, ילדי בית ספר. כל הכבוד. עכשיו אנחנו נשמע את הברכה של ההורים. תרקוד עם חובה. אני רוצה לה. הנה הוא רוקד. יופי! איזה מתוק. יופי! הם עשו שיעורי בית. בטח אמרת. כן. אוי, ילדים, תקשיבו. אוי, עכשיו הוא מתעורר, תראי. משלים את החסר. זה חיבוק לקורל. לא איזה, שניהם מבסוטים, שניהם. טוב, אוי שון, מה אמא רוצה לומר? טוב, בואו נקשיב לאמא. בואו נשב, כי אמא מקריאה ברכה. קורל ישבי, מאמי יפה. יופי. שון, הזמן עבר מהר והנה אתה בן 2. אנו בני משפחתך מאחלים רק טוב לך, שתגדל והמזל יאיר לך פנים, אמן. שתמשיך להיות כזה מקסים ושתחיה עד 120. אוהבים אותך כולם, מפנקים אותך כולם ורוצים שיהיה לך כל הטוב שבעולם. נעמוד תמיד לצדך ונהיה תמיד לעזרה. מזל טוב עד 120. מאחלים בני המשפחה. שבת שלום לכולם. תודה. לך תיקח את קורל, תרקוד איתך. בואו, כל הילדים שמי, אנחנו נשב בשולחן, לאכול את כל... יאללה, נעשה לך חיבוק. יש לו מזל שזה קורה שלו. עוד הפעם, הזדמנות, יאללה, עוד הפעם. בוא לאבא, עכשיו הולכים לאכול ממתקים. לך לאכול ממתקים. וואי. ביי, להתראות לכם. תודה רבה לך. אוהבת השם קצת. אני אבוא עליי. בואי לפה, קורל, בואי. בואי, אמא תביא לו כיסא לכאן. הנה, לך שם שם. הכיסא שלו.
שון. סליחה. שון. תעשה חיבוק לסבתא. תעשה לסבתא חיבוק. נו, תסתכלי. תסתכל לאבא. תסתכל לאבא. שון. נו. הנה אבא. לא מסתכל. תסתכל רגע שון. שון. יופי. תשבי עד הסוף. יופי, צריך גם אתה יושב עד סוף הכיסא, עד סוף הכיסא. יופי. כל הכבוד. רגע, אתה מסתדר. אבל לא לגעת בצלחת, לא נתחיל לשחק עם הצלחות, טוב? לא. בואי תביאי לי בבקשה. בגלה? אני ושוני, יש לה יום הולדת. צלחת מתה. שים תדעי לי צלחת חמודה. צריך לטל לדעת. וגם למיה. מיה יש לך. הנה. גם כולם מקבלים. יותר נעים לך עכשיו, בינדי? יותר נעים? כאן, בבקשה. גם למיה, בוודאי. בתיה. בואנה, לא קיבלת ממי? פספסתי את נוני. פספסתי אותה. איפה הוא? מה? בואי. מה אתה רוצה? שב מאמי, שב תוכל, אנחנו פה מחכים לך. אורלי, תלכי מהלך לבמבות ושהיא תלכה אותה. להם לחלק? לילדים. לא קיבל. מה יש לך? שם לב? מה עכשיו? לאן? מה זה? בתיאבון. פה, שב כבר. גם מי את תקבל. יופי. לא בואי, איפה בא בלשון? תראי. אני לא... אני. מה זה? שב שם ליד קורל, לך תשב עם החלום. הנה המפיות. תאכל. שב יפה. הנה מוטי מצלם אותך, לך שב. טוב, מתי הכי שקט שמוכנים שובים? בואו ביחד, עשינו לכם צלחת אחת לכולם. בסדר? ואתה לך לשולחן, הלו. לך ליד קורל. כל מי שיקר לו נמצא לו פה. נכון, נוני? נכון? תשב כאן יפה. תשב כאן. מאמא. אנחנו ניתן לך, בסדר? ופל, ופל אומרים, לא ופל. ופל. שלום. שלום. עוגה? מי זה?
רגע, לך תראה מי זה חמוד, אתה זריז וצעיר. אנחנו לא פותחים לדלת, זה מי זה? אהלן, מה העניינים? בואי נצא. זה תינוק קטן. איפה אומר? זה תינוק קטן. אוריתי, תראי לך חיים. הכל הרגע. חני. תאכל. שון, אתה אוכל? את יכולה אם הוא רוצה לקחת את העוגה אני אשים לו בפתיק. אני לא מסתכלת את תראו, מראה לכם שיש לו עוגה. מה הייתה? אתם לא מצפים אליו. בוא נראה משהו קבוע. איך העוגה נפתה, טוב? אתה יודע שסבתא עשתה לך את העוגה? אני רוצה לתת לך הפתעה. בוא תראה ושום ניתן לך את ההפתעה שלך. מה העוגה? כן? אתה רוצה מתנה? מי זה פה? מי זה פה? מה, אתה מתגלץ'? שון, אתה מתגלץ'? תן לי, אני אחזיק לך. אני אחזיק לך, תוכל להתגלץ'. אתה לא תצליח ככה להתגלץ'. שון, אתה לא תצליח. זה עקשן. וואו, מה זה? לא, עם המתנה. זה מגלשה? מגלשה? שון, מה יש לך בתוך הכוס? אריה? אני ראיתי אריה בתוך הכוס. נכון? אריה. יאללה, מגלשה! לאן אתה הולך? איך אתה הולך? מה יש שם? איפה הוא? יאללה, בוא, אבא הולך, בוא. ביי. את השארת את הטיפ למטה? אוי, נכון. נמוך נדמה. אני באתי עם משהו? שון, של מי האוטו? של מי האוטו הזה? אה? מה זה? לא ראיתי. נו, בוא. לאן אתה הולך? אבא הולך באוטו. תסתכל לפה. נו, שון, תראה לנו איך אתה נוהג. נו, תעשה. יאללה, בוא. להתראות. אבא הולך. תסתכל למוטי, נו. הנה, תנקו לו את הפה. רוצה לבוא עם טלי למוטי? רוצה לבוא עם טלי ומוטי באוטו? נעשה ענן?
זה שירז. אמא, שירז נתן לי כסף. לא חשוב. אמרתי לך שכשאת יכולה אז תחזירי לי, אם את לא יכולה אז אל תחזירי. לא, היא מקבלת את זה, אבל אמרתי בינתיים. אז בעצם לא צילמתי אותך. כששלם, אני אמרתי לו מראש. זה לא היה מתוכנן לקנות לו עכשיו. נכון? נכון, טלי? נכון. שישלם. הוא עובד שישלם. הוא עשה מחשב. זה מצלם אותי, נו? כן, שלם. לא, אני צריכה להסכים. אני יודעת. רציתי ללכת, אבל... צריכה לעבור, שאני ארים לה, זה בעלה. אבל הוא לא נכנס למעלית, אתה צריך לראות מישהו להרים אותו. שון, תגיד שלום. אתה רוצה רגע לעזור לי? תגיד שלום. מבטיח לה בכלל שהוא יעשה יביא. תראה לכולם שלמדת לדבר אחרי הרבה זמן שלא צילמנו אותך. תגיד שלום. תגיד שלום. שלום. אוי, זה? הנה שרון, אתה רואה שרון? תגיד לשרון שרואים אותו במצלמה. עכשיו נצלם את שון? כן? הנה שון. ראית מה? הנה שון. ראית? הנה שון. הנה אבא בעיתון. רגע. איפה שם פה? גם שם. מה זה צריך להיות? שלי. מה? זה? שלי, כן. למה לא? שלי קטן? גם לאמא יש כזה, אבל לטלי יש כזה. כתוב. מה זה? טלי כתב וגם אמא כתב. זה סיפור. שטלי. גם לאמא יש וגם לטלי יש. אני מרוגת. של מי זה? אמא חטאת בה. מי זה? נכון. אני לא הולך עם פרצוף, אני לא יודעת. אתם משגעים אותי לפחות. לא יודע. מה אנחנו רוצים? ראית אותו? את הדלקת אותו עכשיו על זה מחדש. תראה מה הוא עושה. לא יפה. לא יפה בכלל. תראה מה הוא עושה. עכשיו טלי תעשה גם. תראה טלי גם. זה מגעיל. זה מגעיל. בק. ממש לא יפה. יואו, אסור! אסור. אמא כועסת. אמא כועסת עליך. מה קרה? מה? לא קיבלת הרבה. בוא נראה. אני אלך הביתה. אתה בוכה? אתה בוכה? אנחנו הולכים הביתה. אז תהיה בשקט. אתה תקבל עונש. שקט. תראי, הוא ילד טוב, בוא אמא. בוא תראי לי מה אתה עושה עם האוזניים, בוא נראה. בוא נראה. יש לה בעל משהו. הייתי בחור פרובלמטי מאוד עם שריטה. מפגר, אמרתי לו, מה זה השטויות האלה? בואי, מאמי, בוא. במקום שיכתוב שאנחנו תומכים בו ועוזרים לו והכל, הוא כותב שם שהרסתי לו את הקריירה. הייתי בחור פרובלמטי. לחיים! ירושלים עוד הפעם מלוכה, אין לה אח ורע וגם אין לה מחליפה.
שוער, וכמו חומת ברלין, אהוד כחילה ושמוליק בימין. אהוד כסיס נובלו שבדוס, ולהרתיע ברח המטוס. האוהדים הופכים את היציע, ואלי כהן לשחקן המציע. האוהדים לאקסטזה אדירה, וכולם ביחד שוב חוזרים כאן לשירה. שון לא רוקד, תרקוד. איזו הליכוד, הקבוצה זוהרת. אתה רואה את שון? הנה שון. יאללה, עכשיו תרקוד. תרקוד אבל, שתראה את עצמך, איך תרקוד? נו, תרקוד. יופי! אבל אתה לא רוקד, למה אתה לא רוקד? עוד שנה חלפה ובית"ר שוב אלופה, את המדינה כבשה כמו רוח שיער. איזה פרצופים עושה מצלמה. אנחנו כבר באים! יאללה, נרקוד, הלו. הקבוצה זוהרת, הצד הגדולה, וגם נהדרת, האוהדים שמחים עכשיו כפליים, ירים עם כוסית וצועקים לחיים, על ירושלים עוד הפעם בטוחה, אין לה אחריה וגם לה מחליפה. די, שון לא רוקד, אני... כל משחק אני עולה, את בית"ר אני אוהב. שלא ייפול, אתה תיפול. די! בואי. בית"ר, לא ככה. אלופה, שון, אתה חיים. אלי אוחנה, חיים שלי. בואי הנה. רוצה עוד ירושלים? בוא תראה למצלמה אם זה עוד ירושלים? שון, אתה רוצה עוד ירושלים או שאני אפסיק? עוד? אתה רוצה להראות למצלמה את אבינים? עם אבא שלי אביני? תראה לו. הנה אבינים. עוד? יאללה תרקוד. כן, הנה נימי איתם נכון. יאללה תרקוד. איך לרקוד? ירושלים של בית"ר
תשיר מה, אתה רוצה לראות? תשיר אלופה את ביתר אני אוהב ביתר אלופה נו, תרקוד ביתר ביתר אתה רואה את שון? זה ככה, שון. מה למיליארד? איך לי הפוקדת? מה אתה עושה? מה אתה עושה? אני חושבת שגם אלה מהקוסמוס. שון, תסתכל למוטי. הלו. שון. יאללה בוא. לאן הולכים? הוא בא! כן, אני יודעת, מוטי בא. הוא בא. תגיד לסבתא ביי. תגיד לסבתא להתראות. להתראות סבתא. ביי ביי. עשה לי סבתא שלום. ביי ביי. בילוי נעים. תעטפו. תעשי יד. יד, הוא רוצה שתתן לו יד. תן לו יד. יד למטה. נכנסת לי מראש. הנה באתי ענה, תראה. אוי. איפה? ליבת אוכל, נכון? לכלובים. ורד, תסגרי את החלון למה היא תוציא לך את האף. זה באמת מפחיד, צריך לסגור. תראה, היא אוכלת. תתן לו ללטף את החיות, למה אתה נותן לו להרביץ להם? חיים, תחנך אותו. וואו, תראה מה אני עושה. מה זה שם? הלו. אל תעשה שטויות. קלקל אותו. אל תעשה שטויות. איזה פחדן. חיים, זה באמת תן מפחיד. לסגור, לא? מה מפחיד? ביי, יעל. חיים, נו, איזה... זה מה? תפתח את המזגן. כן, חיים. מה זה? גישתה, למה גישתה? למה אתה הכי נכון? רוח, כן. לסגור רוח? הנה, סגרנו את הרוח.
חזק מאוד. בוא, קח. בוא. בוא אליי. למה? תביא. שולי? תראה איזה רגליים יש לה. תראה איזה רגליים. יש לה אצבעות. תראי הוא מנסה לדחוף את הראש. זה חמוד. תראה, הנה ים. וואו, תראה איזה ציפור יפה. שון, תראה איזה ציפור יפה. מה זה הציפור הזה? יואו. זה למים. בואי. גם היא באה. בואי אליי למים. תראה, הברווזים במים. הנה, קופוטם, שעון. קופוטם ישן. איפה יש? במים, שמה. איך, הוא לא יודע מה זה היפופוטם, הוא חושב שזה חרא. הם יוצאים החוצה לפעמים, כן, אבל רוב הזמן הם במים. איזה לשתות. הם שותים, נכון. איזה לשתות. איזה תנש. תגיד להם, בואו אליי. תגיד להם, בואו. הנה, הוא זז שם. הנה, במים, תראה במים שם. סוס, במים. אתה רוצה... יודעת, זה לא... ביי. היא מתוחכמת. מרד, ראיתי יש לך אותיני. תראה, הנה סוס זברה. הנה זברה. תגיד לה בואי, קחי. לא, אל תיתן לה כזה דבר, אסור זה. לא, כאילו היא תבוא ושיראה אותה. בוא! הנה. אבל מה זה? תראה. קח. מלא פציעות. נהיה פינצ'ר, אין לו זנב. תראה, קרנף גדול, שמה. וואי! תראה קרנף זה... הוא לא ייכנס, תראה קרנף גדול. איזה גודל. גדול. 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 תראה, קרנף ענק, הוא ישן. איזה יופי. זה החיה הכי כבדה, הוא והפיל. איך הוא קם? בקושי הוא יכול לקום. זה גדול, מה זה? תגיד לו קום, מספיק לישון. תשים, שנוכל לראות. זה לא איפה שער היום. פה אנחנו הולכים ברבע. שים את המשקפיים. אתה רוצה לראות? נו, עכשיו שים את המשקפיים. שים משקפיים. נו, שים משקפיים. שים את המשקפיים. שים את המשקפיים. שים את המשקפיים. יש באוטו, בוא. יש מכוניות. שון. רואה? זה בנה. בשעה 11 סיום מומש ברכבת של טוני הנמר מחברת קולגט במחנה הספארי הפתוח. במשך הסיום כ-30 דקות במחשבות 10 שקלים למשתתף. הסיום כולו חוויה ופעולה של כל המשפחה. הרכבת יצאה מאזור המודיעין. תודה ולהתראות ברכבת. וואו, איזה יפה, כמה צבעים. שלום. שלום. איזה חמוד, כמה צבעים יש לו. קרא לצוקי. צוקי. הנה פפגאיות. תגיד לו קוראים לו שון.
כן, לפיד. הקופים. הנה, זה לג'אקו. מה זה קוף? בוא תראה קוף, קוף קטן, בוא תראה. אוי, כן, תראה את קוף. פנקיסטה קוף. כן, בוא תראה קוף. יחד עם הזה, עם ה... לא סוגים לב בכלל. קוף קטן. אולי הקופים נידו אותו. איזה מתוק הוא, משהו. מה זה? כן, אבל זה איזה ברדקיסט הדבר הזה. מה זה, הולך לחבל? איפה הדברים שהיא כל ה... לתת לה להם לאכול? כתוב. לא רשום? לא, הוא אוכל הכל. יש לי. הנה, בוא תיתן לו כרוב. תן לתת לו כרוב? הנה, קח, תן לו. הנה הוא מפצח. רגע. נראה אם הוא יוכל. הוא לא יוכל. קח. לא טעים לו, הוא רוצה פיסטוקים. בוא הנה. שקדים, למעלה את הביצים. בוא. שלום. ראית? שלום. מה שלומך? כולם הלכו, החזיר את כולם חזרה. שלום. שלום. תגיד שלום. הוא אמר הלו, הוא לא אמר שלום. אנחנו נלך, הוא יגיד שלום. בוא. שלום. להתראות. יאללה, בוא. בוא, שון. שלום. שלום. Hello. ראית?
יאללה, בוא שון, תגיד לתוכי להתראות. תדע, אתם בטח תבדקו תעודת זהות לילד, לראות בין כמה הוא. רק תדע. תעשה שלום. יאללה, תשפכו נא. תסליקי את זה. מה זה? תקחי את התיק, תשמרי על זה. צריך לשבת? יאללה, חבל על עצמך. לא, פה אין קנגורו. שם קנגורו. נבלות, כן, נו. היא לא סתם חיה מגעילה. חיה מגעילה חיצונית וגם בהתנהגות מה זה להקות? הם באים בלהקות לאריות ואנחנו מגלגלים להם את הזה. כאילו על האריה הוא לא יכול, אבל הלוויה, חבל על זה כמה נהרגות בגללם. הגורים. נראה כל הזמן בנשינון. כן, נכון. מה זה? איזה פרצוף, יש לו גבנת. איך עם אבא לראות קופים? בבונים. אתה יודע, זה גדר חשמלית כזה, זה לא יכול לעבור. אתה רוצה להיכנס? לא, זה מסוכן. אני אעשה לך אושי בים. תראה את התחת שלו, איזה מגעיל. הנה שמעון פרנס. הג'ינג'י. לפקן, לפקן. תגיד להם בואו אליי. קופים, קופים חמודים. לא, שותה מים. לא מחכה שיזרקו לו אוכל. בוא נביא אוכל, נזרוק להם אוכל? כן? טוב, בוא נביא גזר. ראית עומר? ראית אותם?